נחזור אליכם עם האורחת שלנו ונשאל, מה זה צפראיות? נכון? כן. מה זה צפראיות? צפראיות. אה, נשאל את זה אחרי הפרסומות, אתה תעני אחרי הפרסומות. בסדר גמור, <laughs> מתי שתגיד לי. ואת חיילת ממושמעת, ונדבר גם חיילת על... חיילת לא כל כך ממושמעת, אבל בסדר. ונדבר גם על חיילות אה, בסיני לפני 44 שנה, את היית אחת מהן. נכון. עברו המון שנים, אז לא, את כבר לא שומרת על המשמעת. פרסומות, ונחזור. עכשיו 1031 כאן דרום חזרנו אליכם ועכשיו אנחנו נחזור אחורה, מאוד מאוד אחורה. נחזור כ-44 שנים אחורה ונדבר איתכם על מפגש מחזור מאוד מיוחד שהתרחש השבוע 44 שנים אחרי. Uh, של uh, צפריות, נכון, תמלה? נכון, נכון, כן. צפריות, כאלה נשים, חיילות, נשים צעירות, חיילות, מוקמות של חיל הים ששרתו על הר שנקרא הר הצפרא. זה הר מאוד מיוחד, מקום מאוד מיוחד, שממנו אפשר לראות uh, את, ה, את מפרץ סואץ מצד אחד, את מפרץ, מפרץ טיראן ומפרץ, סליחה, מצרי טיראן mm -hmm. ומפרץ אילת מהצד השני. ואת הים האדום שממשיך דרומה למטה. והצפרא, ההר הזה, התחנת מקם שהייתה שם, שלטה על כל האזור. אז מעבר לשליטה הימית של המקומות שהיו שם, ש... שלכן, של כמה צעירות, כמה בחורות היו. אנחנו, כשעלינו לשם באוקטובר-נובמבר 1975, וזה נראה לפני יובלות שנים, היינו שם 12... זה היה כמעט לפני יובל שנים. נכון. האמת נכון. <laughs> אז uh, היינו שם 12, בהתחלה לא רצו שאנחנו נשאר לישון שם, בגלל שביום כיפור, מלחמת יום כיפור, ננעל טיל מצרי על תחנת מקם של חיל האוויר. הייתה שם גם תחנת... רגע, רגע, את זה את צריכה טיפה כן. לעצור ולפרש. כן, אוקיי. Okay. מה בדיוק אתה רוצה שאני אפרש? אז, אז אתם לא הרשו uh, לא לא לא, לא, שנשים לא... ישנו uh, על ההר. למה? שוב. אחרי יום כיפור, ביום כיפור, במלחמת יום כיפור, ננעל טיל מצרי על תחנת המק"ם של חיל האוויר בצפרא. הייתה שם גם תחנת חיל הים, אבל על הטיל, נלעל... כן, בסיני. הטיל נלעל... ננעל... על הטוהר בסיני. הטיל ננעל על המק"ם של חיל האוויר. ואני מניחה, אני לא יודעת, אין לי לזה שום ביסוסים כי לא בדקתי את זה, אבל אני מניחה שלא רצו לתת לנו לישון על ההר, אלא רק לבנות אל המשמרת, החיילות שהיו במשמרת, בגלל ה... חשש שאולי יקרה דבר מה דומה. זאת אומרת, אז היו רק, רק גברים עד אז על ההר, ונסחפנו לתוך הסיפור הזה, כן. ולא הצגתי אותך. נכון. את תמנה עורב. נכון. ואת היית במפגש המחזור המאוד מיוחד הזה, כבר נדבר עליו. בעברך גם עבדת כאן, לפני שזה היה כאן, ברשות השידור כאן ברשת ב', בערוץ 1. בערוץ, בערוץ אחד, נכון. ו... אתן אז בעצם קבוצת הנשים שהיום כבר בנות 60 ו? בין uh, 59 ל-64, משהו כזה. אז הייתן, הנשים הראשונות שהורשו uh, גם לישון וגם לעבוד באותו בסיס כן. uh, בסיני, איך זה קרה? איך אתן המחזור הראשון? Uh, אחרי, uh, כמו שאמרתי, אחרי יום כיפור החליטו להחזיר, חיל הים החליט להחזיר את הבסיס מקם שהיה שם, תחנת מקם. ובהתחלה היו שם גברים, חיילים גברים. ואז אני לא יודעת מה, מה היה, החליטו לפנות את הגברים, את החיילים גברים, ולעלות לשם נשים חיילות. אני הייתי לפני כן בבסיס אבו רודס. אחרי פינוי אבו רודס עברתי לרס אודר, וכשפינו את רס אודר, יש לי ניסיון בפינוי, כמו שאתה רואה, אז אחרי שפינו את רס אודר, הציעו לנו לעבור לצפרא, להחליף את הבנים מוקמים שהיו שם, וכמובן, אני וחברותיי, גיא ודליה, עידית ורונית, קפצנו על המציאה הזו, והחלטנו לעלות לשם. אז סיפרת על איזשהו מאבק שלכם כדי לישון מאבק... על, על ההר, מה שעד אז עשו רק, רק uh, גברים. Uh, נכון, כי שוב, אחרי יום כיפור, uh, אחרי שננעל טיל על המק"מ של חיל האוויר, זו הערכה שלי, אני לא יודעת, אין לזה שום ביסוס, לא בדקתי את זה, הערכה שלי, שלא רצו לתת לנו לישון על ההר בגלל אותו איך טיל. אז איך זה קרה בסופו של דבר? הגיעה קצינת חן ראשית לביקור. וישבה و... איתנו במועדון, ואנחנו אמרנו לה שאין שום היגיון שרק ארבע חיילות יישארו ב... בלילה כדי לתפעל את המכ"ם, וכל הארבע האחרות ירדו לשרם לישון. והיא אמרה, אני לא אשכח את המילים שהשתמשה, היא אמרה, המוח הפעוט שלי לא מבין למה זה לא אפשרי שהם יוכלו לישון על ההר. ומאותו רגע הוחלט שאנחנו נישן על ההר. הביאו לנו במקום קרוון אחד שישנו בו בשיטת המיטה החמה, הביאו לנו עוד שני קרוונים. וזהו. וביום שישי האחרון אתם נפגשתם אחרי 40 שנה, או קצת יותר מ-40 שנה? אחרי, ארבע... מ-75' זה 44 והאחרונות פונו משם ב-1980 עם חתימת הסכמי השלום, או סיום חתימת הסכמי השלום ניצר. איך איך היה לפגוש את, ה... את החברות שלך על נשק? היא... חברות למק"ם, התרגשות גדולה מאוד, גדולה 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 מאוד. הצפר בכלל זה היה מקום מאוד מיוחד, הבאתי לך כאן תמונות לראות, כמובן שהמאזינים לא יכולים... כתמונות מקסימות שהן ממש ככה, את יודעת, את מסתכלת בתמונות שרובן בשחור לבן ואת ישר נזרקת לתקופה אחרת לגמרי, רואים פה שקיעות יפהפיות מסיני. בשנות ה-70, וחיילים, uh, חיילות שיושבות פה עם, uh, עם ספל uh, צבעי מפלסטיק וטרנזיסטור uh, של פעם, וחיוכים גדולים, ו והרבה uh, חאקי והרבה חום uh, בתמונות הצבעוניות הבודדות שאפשר uh, לראות פה. Uh, אז אתם נפגשתם אחרי 40 שנה, ו... זיהית את כולן? תשמע, אנשים לא כל כך מהר משתנים, אז אתה יודע, כמת פה, קמת שם, שיער לבן, יותר או פחות, יש כאלה שצובעות, כמוני למשל, אבל אותו דבר, ואם אתה לא מזהה אותה מיד, אז אתה מזהה לפי הקול, או לפי מבט בעין, בעיניים. או משהו, איזושהי התנהגות, וכן. והן כבר סבתות, חלקן. החלקן הגדול כבר סבתות, כן. אז זיהית בסבתות האלה את הילדות של פעם? הן לא היו ילדות, הן היו נשים צעירות, דעתניות, ו... שנלחמו על זכותן לישון על ההר הזה. וכן, אבל מיוחד בפגישה הזו, זה גם היה חלק מהעיטור של ה... כולנו, של כל האנשים שהיו שם, ו... איך עיטרתם אותם? בכל מיני צורות, בכל מיני צורות. למשל, מישהי שהייתה צפראית, לא בזמני, אבל בדור הביניים היא uh, עובדת כרופאה גסטרואנטרולוגית בתל השומר, ותוך כדי uh, uh, שיחה עם אחד המטופלים, אז uh, uh, התברר שהוא היה בחיל הים, אז היא אמרה לו, תשמע, אני חייבת שתעזור לי, אנחנו צריכים למצוא את הנהג שלנו ששירת uh, איתנו בצפרא, שעלה אותנו והוריד אותנו לצפרא, שמו משה פישר, שם האישה הזו עכשיו, קוראים לה דוקטור בתיה וייסלברג וייס. והיא פשוט הצליחה לאתר את uh, הנהג שלנו, הנהג המיתולוגי שלנו, משה פישר. וחברה uh, אחרת, דליה בנטוב מקיבוץ שומרת, היא פשוט uh, צלצלה להתאחדות עולי קודשין בארץ ואמרה, אני צריכה לאתר uh, חיילת ששרתה איתי, שקוראים לה אורלי יצחק, אני חייבת uh, לאתר אותה. יצירתית בקיצור... מאוד. מה? מאוד, אני אומרת לך, שתיהן זכו למדליות מאיתנו. אני לצערי עדיין לא זכיתי במדליה, ולכן אני רוצה לנצל את ההזדמנות הזו שאני כאן, כדי לאתר חמש חברות שלנו שעוד לא התארנו אותן. אחת זו אהובה קרן שהייתה מפקדת שלנו, אחת המפקדות שלנו בצפרא. Mm -hmm. היא הייתה ברסודר ועברה איתנו לצפרא, אהוב הקרן. את, את מי עוד? אהוב הקרן את אתי שארי, שהיא מיד אליהו, גם כן אני לא זוכרת אותה כל כך, היא כנראה הייתה מדור הביניים. Mm -hmm. את איריס נאורי, שהיא מנתניה במקור. והייתה מפקדת, אחת המפקדות שקראו לה סארצ'ו. אגב, היו לנו שלוש סארות, סארלה, סארי וסארצ'ו. עכשיו... שאותה אתם מחפשים. אז הנה, אז אנחנו... הפכנו גם למדור לחיפוש קרובים לרגע. נכון. ואז נסיים איתך, אולי אה, תמנע באיזשהו אולי זיכרון, אה, או איזשהו עניין מיוחד שהיה על, על ההר הזה בצפרא. אני מתאר לעצמי שקיעות יפהפיות ומדבר וים. והמון בחורות צעירות ודעתניות, כמו שאת אומרת, והרבה גם חיילים צעירים. חיילים למטה היו בשארם, כן. שירדתם גם לשם. וירדנו בוודאי, כן. מה הזיכרון שלכם, שככה שעלה מכל פגישת המחזור הזה? תראה, הזיכרון ש... שאת חושבת על הבסיס ההוא? בשנות ה-70 מה עולה לך? לי מה עולה? עולה אה, לי עולה פשוט יופי מדהים, מקום שהייתי מאוד רוצה לחזור לשם, אבל זה כנראה בלתי אפשרי, כי חברה אחת שלנו ניסתה להגיע לשם, ויש שם את הצבא המצרי כנראה, שמחזיק במקום. זה פשוט, זה דממה. הזיכרון, אבל הכי מובהק שיש לי מהמקום, מהצפרא, זה אותי יושבת על השכפ"ץ, זה שכבת פיצוץ, זה מין שני... נו, איך קוראים לזה? לא ברזל מגולבן, אבל... נו, איך קוראים לזה? תעזור לי. אני עדיין לא הצלחתי להבין מה זה, אבל ישבת על... לא משנה, ישבתי על... זה נקרא שכבת פיצוץ, זה מין... כן. וזה היה אחר צהריים, הים היה שקט, אבל שקט קוראים לזה ים שמן, ים אה, חלק שמדהים. הכל מסביב שקט בצורה, אה, אי אפשר לתאר את זה. ואז מכיוון אה, דרום, מכיוון אה, הים האדום, מפליגה ספינה. אה, קודם כל צריך לתאר שהירח... עולה לאט לאט מעבר לסנפיר ולטיראן, שני האיים שנמצאים שם, עולה מל, מעל הסנפיר ולטיראן, יוצר אה, רצועה של אור כסוף כזה על הים החלק, האונייה אה, מפליגה מכיוון הים האדום. נכנסת לרצועת האור הזו, וכשהיא נכנסת לרצועת האור הזו, היא כמובן לא רואים אותה, היא נראית צללית שחורה לחלוטין. פתאום היא משמיעה את ה... יש דבר כזה שנקרא ב... בספינות צופר ערפל. היא צופרת בצופר ערפל, והצפירה הזו ממלאה את כל הדממה שמסביב. זה דבר שבעיניי זה... אני... הייתי מתה לשחזר את התמונה הזו, אבל זה כנראה משהו של uh, חד פעמי בחיים. ואגב, יש שיר של יהודה עמיחי שנקרא שער משך, אחת השורות שמה... זה אה, המפרצים פתוחים לדממה, אולי לשלום. וזה בדיוק מתאר את, ה, את ההרגשה שלי כשאני חושבת על הצפרא, זה המפרצים האלה, השקט מסביב, ואולי אה, בקרוב יהיה שלום, עם מצרים יש שלום, אולי בקרוב יהיה שלום גם עם אה, מקומות אחרים. אני, עם, אה, אה... אני חייב להגיד לך שאת ממש הצלחת להחזיר אותנו אה, לתמונה הזאת, ואפילו לתחושה של, של, של את יושבת לבד, לפני 40 שנה, על ההר הזה בסיני, עם חברותי החיילות וצופה העיניים של המדינה. זה, זה באמת נשמע מקסים. אז תודה רבה לך, תמנה עורב, על אותו מפגש מחזור. מיוחד. עוד מילה את רוצה להוסיף? בבקשה. כן, אני רוצה להגיד שבנוסף לאיריס נאורי, אתי שערי, אהובה קרן וסרצ'ו, אנחנו גם מחפשים את עידית פינקמן שהייתה איתנו. פינקמן או פינקמן, אני כבר לא זוכרת. אז, אז עדית אם אתן שומ... שומעות אז... אותנו, או מי מישהו ש... שמכיר אתכן שומע בדיוק. אותנו, ושירתתן לפני 40 שנה, פחות או יותר. או מישהו שהיה בחיל הים ש... שמכיר אותן, ב... יודע איפה או הן. בבקשה, בסיני. בבקשה. תתקשרו אליי, אל גאיה, אל דליה, אל מישהו. תמנע עורב, תושבת באר שבע, או תפנו פשוט אלינו לכאן רשת ב' ואנחנו כבר נדאג לעשות את הקישור. תודה רבה, אסף. תודה שהגעת לאולפן.